קצת על המגרש הפתוח, קצת תרבות במקום הזה. שלום למתן בור, ושלום למוחמד ג'ורמן. מה שלומך? בסדר גמור. בואו קודם כל נראה קטע מתוך הסרט, שנקרא ג'סר בויז. ים יבש אנגלים. אתה מבין? פה אתה בודק אם יש גל? כן, תמיד עולה למעלה על הגג ומסתכל. אם יש גלים אז אני יורד לים גולש. אפילו לעבודה אני לא הולך. אני מתקשר לבוס שלי ואני אומר לו, יש לי משהו אז אני לא הולך, אני הולך לגלוש. אז כמו שהבנתם, וגם היה כתוב, מדובר בסרט דוקומנטרי על סצנת הגלישה בג'סר א-זרקא. קודם כל, יש דבר כזה? יש גולשים? יש, אבל לא הרבה. כן. יש כמה בודדים, כאילו מוכרים, אבל אין הרבה. אני מקווה שאנחנו רוצים שיהיה הרבה שם גולשים. אתה בעצם במאי של הסרט. כן. הסרט הזה מוצג בפסטיבל חיפה, הוצג בפסטיבל חיפה. הייתה בסרון. ואיך עבר? בסדר? מחוק קיימים או שאנחנו... התרגשו מאוד, היה באמת אירוע... כן. עלית, דיברת לפני, הצגת? לא דיברתי, לא, עלינו, קיבלנו פרחים, אבל זה פרויקט ישראלי-פלסטיני שמאחד בין ברבנים פלסטינים וישראלים, אז הגיעו חבר'ה מרמאללה, הגיעו חבר'ה מתל אביב, היה מפגש מאוד מאוד מרגש. למה דווקא הגלישה בג'סר? מאיפה זה בא לך בכלל? האמת שברעיון הראשוני שלי נורא עניין אותי לעשות סרט על גלישה בלבנון, בעזה ובתל אביב, ולראות איך יש שפה משותפת אחת שהיא מעבר לפוליטיקה ולכל שאר הדברים, שהיא בעצם הגלישה. יש שפה אחת אבל גם יש גבולות. יש גבולות וגם יש הפקה, ואני סטודנט באוניברסיטת תל אביב וזה בלתי אפשרי. וג'סר א-זרקא תמיד עניין אותי. זה מקום ששמעתי עליו תמיד שיש בו את הנקודת הגלישה הכי טובה בארץ, ולא הלכתי לגלוש שם בגלל דעות קדומות. אתה גולש בעצמך? כן. בתל אביב, והגעתי לג'סר בזכות הפרויקט הזה. מה מיוחד אגב בנקודת גלישה בחוף? תשמע, נקודה שם שהיא, איך אני אגיד לך את זה, כאילו מיוחדת כזאת, למרות שיש את הסלעים שם, יש מקום מיוחד, באים הרבה, מכל הארץ, באים מהרצליה, מתל אביב, מכל מיני מקומות שאני מכיר אותם, רק בבאים, אבל יש מלא שבאים, גם מזיכרון, גם מכל ה... איך אתה התחלת לגלוש? אני התחלתי לגלוש כשאני קטן, הייתי את כל המשפחה דייגים אצלנו, אז אני הדבקתי רק לגלישה. לא היה מעניין אותי בדגים, הייתי יוצא אבל הייתי בורח להם. מתי שהגע אז הייתי בורח, ממש בורח. אז נדבק לי. מתי פגשת את מוחמד? האמת שהגענו לכפר ולא ידענו כלום, ממש. הגענו לכפר אני ויעל פרלוב, שהיא המנהלת האומנותית של הפרויקט, ופשוט הגענו לכיכר המרכזית ואמרנו איפה יש פה גולשים, ומוחמד וברק, חבר שלו, הם הראשונים שהגיעו, והחיבור היה מיידי, הם פשוט פתחו לי את הבית, את הלב, פשוט נהיינו חברים טובים מאז. אז מה הסיפור? מעבר לתופעה, בכל סרט דוקומנטרי טוב יש סיפור, יש גיבור, מלווים אותו, קורה לו משהו, יש נקודת מפנה, משבר, מנצחים אותו. זה סרט קצר דוקומנטרי והוא עדיין חלק מפרויקט של אוניברסיטת תל אביב, אז הוא לא, ואין פה איזשהו... אבל בעיקרון זה באמת מספר את הסיפור של מוחמד וברק שהם גולשים מג'סר, ואיך הים בעצם מהווה את נקודת המפלט ואת החופש ואת השקט בתוך המציאות הלא פשוטה בכפר הזה, והיא באמת לא פשוטה. וזה מתחיל, זה מלווה יום אחד של מוחמד שהוא קם בבוקר והוא מסתכל על הגן, מחפש על הגן, מסתכל אם יש גלים. אם יש גלים הוא לא הולך לעבודה, הוא אומר לבוס שלו שהוא חולה. אם אין גלים, אם יש גלים הוא הולך לגלוש, וככה אנחנו איתו עד ה... אמרת קודם שרק בודדים גולשים. כן. אבל מסתכלים עליך כמשהו משונה, כמשהו לא מקובל, זה לא לגיטימי. זה מקבלים הכל. יש חלק שהרבה עוד צריך לגלוש, אבל מנסים, אבל הם לא יכולים, כי אתה יודע, ילד הציוד כאילו ללמד אותם. אז יש הרבה שהם רוצים. ילדים הקטנים בכפר. גם הילדים מאוד אוהבים את הקטע, הם רוצים לעלות על זה. מתי שאני יורד עם זה הם מתלהבים והם רוצים את הגלשם בשביל לעלות. כן. אתה נותן? אז נותן זה. קצת, אתה יודע, שלא ישבר. הסרט גם באמת מעניין, מנסה לחבר נכון עוד חלקים במרקם המוזר הזה של ג'סר א-זרקא
קרבה לקיסריה ולערים יהודיות נוספות, נכון? ומנסים לדבר גם על זה ועל הערבים הישראלים שם, חלקם בצבא, חלקם מזדהים מאוד פלסטין, אתה מנסה לדבר על זה גם. נכון, פחות בעניין הזה, שוב פעם, אני חושב שהסרט הזה, מה שמיוחד לו, מה שמעניין אותי זה שמעבר לפוליטיקה ולכל מה שאנחנו שומעים והסיסמאות פלסטין וישראל, יש פה משהו אחר, שפה משותפת שהיא הגלישה, והוא מתמקד בעיקר בגלישה. כן, יש גם קטע בסרט שמגיע גולש מקיסריה ושואל אותם אם יש גלים טובים לגלוש היום, ואומרים להם שלא. אבל הם גולשים עם חבר'ה יהודים, וזה פשוט מדהים לראות את זה, זה פשוט מדהים לראות את זה במים, את המחנה המשותף הזה. נראה אולי עוד קטע? יאללה. הנה זה בא. זה עם המוזיקה. מה זה גלשנים מאחורה? זה גלשנים לברד. בחור שבא מחול לפה, וראה אותו איך גולש, הוא אלוף העולם, לא? נדלק עליו ורצה שיקח אותו לחול. ואני לא הסכמתי. הוא גולש עכשיו, אני למדתי אותו על הבוגי. גלשן קטן, כשהילד קטן הייתי תובש אותו ודוחף אותו על הגלים. אתה לומד? למדתי. הוא לומד, אבל לפעמים אתה יודע, הוא בורח מהבית ספר. הראש שלו לא בלימודים. לאן הוא הולך? לגלישה, בורח לדוג. הראש שלו איפה? ים. חוץ בים. אתה יודע, רוב היהודים מכירים את ג'סר א-זרקא בתור שלט על כביש החוף וגשר. נכון. נוסעים או צפונה או דרומה, יש את הגשר. באינתיפאדה השנייה גם היה שם איזה תקרית אחת שזרקו אבנים, שמו גם רשת על הגשר הזאת, ומאז זה עוד יותר נראה משונה. ורואים את הכפר בצד עם הבתים היפים, אבל ספר לנו קצת על החיים בכפר. דיברנו פה על מציאות לא פשוטה, זה כפר עני יחסית, כפר הקיום הוא קשה, הפרנסה קיימת? תשמע, הפרנסה היא קיימת, קיום גם קשה שם, אבל עכשיו, היום, למשל היום אתה נכנס לשם, זה משהו אחר לגמרי, לא כמו פעם. כמו בזים חופשי, היו אנשים מפחדים להיכנס אז, בזמנו. עכשיו אתה יכול להיכנס, מסתובב, יש לך אנשים מאוד טובים שם, מאוד מכובדים, מאוד מכבדים אותך, אפילו לא מכירים אותך, אז הם אנשים טובים פשוט שם. כן. כן, והולך להתפתח עוד ועוד, עכשיו יותר טוב שמעתם כל מיני שפותחים בתי קפה על החוף, ויש מקומות של תיירות על החוף, נכון, יש מתחילים לגלות את החוף הזה שהוא אחד היפים בארץ כנראה. ועכשיו כאילו בזמן הזה יש הרבה תיירים שבאים לשם, הרבה מאוד, לא ממוצע. זה לא ברמה של בתי קפה, אבל זה בדיוק. רחוק מלהיות, יש פוטנציאל כל כך גדול בחוף הזה, זה חוף אחד היפים בארץ. והוא מוזנח נורא, המועצה מאוד מאוד מזניחה אותו שם, ומוחמד ואנשים כמוהו מאוד מאוד מנסים להביא לקידום של פעילות ימית, ספורט ימי, באמת לפתוח כמו שאתה אומר מקומות. שזה בעצם שנייה מקיסריה, שנייה ממכמורת, בכל המקומות הכי מפותחים בארץ. זה מקום מדהים, זה נראה כמו תאילנד, יש שם ממש ריף, בגלל זה השבירה של הגלים שלהם הכי טובה. בחוף בתולי זה פשוט אזור מדהים שחבל שהוא נראה כמו שהוא נראה. האנשים שם גם מדהימים. החיבור הזה, חבל שהוא לא מוליד משהו אחר. שמענו את הבחור הזה מדבר על זה שרצו לקחת אותו לתחרויות בינלאומיות. גם אתה ניסית לקחת את הגלישה צעד כדי להשתתף בכל מיני תחרויות? האמת כן, גם אני רציתי. הוא היה לו הזדמנות גדולה מאוד של... אז קוראים לה... תום קרן. תום קרן, זה היה בנקודה הזאת. הוא בא, הוא אהב את הנקודה הזאת. הוא ראה אותו שהוא גולש על גלשן, בכלל לא נורמלי בקיצור, זה גלשן ממש. אז הוא עשה את הסיבוב שלו בכפר, סיים את כל הגלישה והוא חזר בחזרה, כאילו ונתן לו גם גלשה ממנו מתנה. כן, הוא חיפש אותו וצילם את זה גם כן. אלוף העולם בגלישה, הגיע לג'סר א-זרקא. כן, הגיע בחזרה, הוא חזר בחזרה בשביל למצוא אותו ונתן לו, זה בן דוד שלי גם כן. כן. יפה. כן. תגיד, בכלל בעולם הדוקומנטרי, זאת אומרת, יש הרבה נגיעות בספורט? האמת שאני לא יודע לגמרי בעולם הדוקומנטרי, זה לא שאני מתמצא לגמרי בפסטיבל חיפה הבינלאומי, אבל אני יודע שהפרויקט הזה הוא מאוד ייחודי מהקטע הזה, שהוא לא עוסק בספורט ורק בספורט, וזה... אני לא שמעתי האמת על הרבה סרטים בחיפה שמתעסקים בספורט. אם רוצים לראות אותו, איפה אפשר?
אז זהו, כרגע עוד אין הקרנות נוספות, אנחנו מייעדים אותו להפצה בחו"ל, לפסטיבלים גדולים, אנחנו מקווים להתקבל אליהם, ואחר כך אנחנו נראה בהמשך הקרנות בתל אביב ובארץ. כרגע עוד אין איפה, אבל אפשר להתעדכן בדף הפייסבוק, יש לה פייסבוק, קוראים לזה ספורט פרוג'קט. גלשנו ביחד? גלשנו ביחד, בטח, אבל אני בכלל לא ברמה שלו. יודע משהו שהוא רק מצלם? אני יודע, שיתרכז בצילום ובימוי. לא, בסדר, גם גולש, גם. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. אנחנו מקווים שהרצועת חוף הזאת וג'סר כולו יתרוממו והפכו להיות אזור הבילוי והמחיה שהוא ראוי להיות. מתן גור ומוחמד ג'ורבן, תודה רבה. תודה רבה לכם.